שלום לכולם, סרטון קצר על חלקי המטף ועל אופן השימוש בו במקרה חירום. חלקי המטף, ידית תחתונה, ידית אחיזה, באמצעותה אנחנו מרימים את המטף, ידית עליונה, ידית הפעלה, צינורית, ובאמצעותה אנחנו כמובן מסלינים את ההפקה מהמטף. פה יש לנו את הנצרה, לנצרה מחוברת פלומבה. פלומבה הזאת בעצם זו פלומבה של הבטחה. מה שאנחנו עושים בעצם זה מסובבים קדימה לפנים את הנצרה עד שהפלומבה הזאת נקראת. ברגע שהפלומבה נקראת אנחנו מוציאים את הנצרה ויכולים להתחיל לעבוד ולהסלין. תופסים את הצינורית וממרחק בטוח מסלינים למרכז האש עם כיוון הרוח. כמובן שאנחנו מבצעים סחיטה מלאה של ידית ההפעלה עד לכיבוי מוחלט של האש או עד לגמר החומר של המטף.